תקשיבו, אני יודעת שניסינו להימנע מזה, אבל הגיע הרגע, צריך לשכנע אותם. לא, במצב, לא. התפוח! נועם, התפוח! התפוח לא בשל. התפוח לא בשל. זה לא, אי אפשר לעשות את זה עכשיו, נועם, זה לא הגיוני. עכשיו, כרגע? הוא לא בשל, הוא לא בשל. תחשוב מה יחשבו לדבר. וואו. מה שאני אוהבת, אני תמיד עושה. צבע יפה, צבע יפה. תראו, אנחנו צריכים לדבר על מה שנאמר אמרה. נכון. מה היא אמרה? תקשיבו, לא נראה לי. נו מה, בוא, אתה לא זוכר? שהיא אמרה שהגיע הרגע וצריך לשחבק אותם? לא. תקשיבו, אפשר לחכות לשנה הבאה, מקסימום שלא ייתן של השחבק. תקשיבו, כן. שנה חניכים. הם די ברורים כאילו. אי אפשר להכניס אותם. לפחות אפילו, עזבו, מילא שקצת כאילו... התפוח עדיין לא בשל. כאילו, אפילו שקצת יהיו פחות פעורים. אי אפשר להכניס אותם ככה, זה כאילו... הכי פעורים שאת אי פעם בשבת. בכללי הם לא מוכנים לא רוצה שזה יקרה להם. הם יפקו, הם לא יצליחו. על הפנים. אי אפשר. על הפנים. אולי מדוגונים. אולי נלך לשאול את השכב"ג. אפשר לשאול את השכב"ג. אני לא יודעת אם מסכים, אבל אפשר לשאול. בוא נבדוק. היי שכב"ג, רצינו לשכבג את רותם, מה אתם חושבים? הם תמיד מאחרים והם באים בלי חאקי. הם ממש צל והם בכלל לא באים לימי עבודה. הם רק עכשיו התאחדו ורק עכשיו הפכו לשכבה. רגע, שכב"ג, מה, משכבגים אותם בסוף? דייגת, הכל טוב. שכבת רותם. אנחנו הדייגת. השמיניסטיות שלכם. אבל רוצה שכב"ג. אל תתעסקו איתנו. אסור לכם להשאיר אותו. יש המון ילדים, את חלקם אני אוהב, את חלקם אני לא מכיר, אבל מי לא שמע על האומץ שלנו, הוא הכי מהיר בחול, הוא הכי חזק בגן, אבל יש לו סוד אחד שפחדנו לגלות, שהוא כל כך מאוהב. היי רותם! טוב, אז שמעתי שאתם קצת לחוצים מההשתחבגות ובסרטון קצת איימו עליכם, נראה שזה מקום לא כל כך בטוח, אז חשוב לי להרגיע אתכם שזה המשפחה שלכם, אין פה אלימות, זה החברים הכי טובים שלי. באמת שאין לנו שכב"ג רכב, כאילו תמיד כל יום פה, כל יום עבודה, כל פעולה, אנחנו מרגישים הכי בנוח בעולם. אין לנו שכב"ג הזה, וואו, משפחה שלי. הם פשוט החברים הכי טובים, כאילו, באמת, אני מרגישה כל כך בנוח פה עם כולם, כאילו, הכי בטוחה בעולם, שאף אחד לא עומד להרביץ לי, אף אחד לא בא לעשות לי כלום. אולי קצת צוחקים כזה אחד עם השני, אבל זהו, באמת. בקיצור, אתם יכולים לפנות לכל אחד מאיתנו, להרגיש בנוח בבית, שבתרכז את המקום הבטוח שלי. שכבת רותם היקרים! רוס! אמרנו שאתם מסתחבגים ואנחנו נהיה איתכם ונלווה אתכם בסכב"ג! רוס! אל תחשבו שאנחנו חברים שלכם, יש לכם עוד מלא להוכיח! רוס! ותתחילו מזה שאתם מפסיקים עם כל הסטורים המביכים האלה! רוס! ודבר שני, אתם צריכים לכבד אותנו כי הסיירת והשביעיסטים שלכם במיוחד בני רותם! רוס! ואם כבר בני רותם, אל תהיו כמו טייסת הקודמת, יש עוד בנות בשכב"ג, אתם לא חייבים לצאת עם האישור! רוס! רותם, כלל אחרון! לא שייטת, לא טייסת! הסיירת! הסיירת! לא שייטת, לא טייסת! הסיירת! הסיירת! היי שכבת רותם, אנחנו בנות יסור, המלכות של השבט, ורצינו להגיד לכם כמה דברים לפני שאתם נכנסים לשכב"ג. קודם כל תורידו את העיניים מהעניבות שלנו, אנחנו עדיין כאן, חלאס להספיד אותנו. כן, גם לא שאנחנו מתכוונות להביא לכם אותם. דבר שני, תפסיקו לבוא עם טייס חכי, זו תופעה מזעזעת. דבר שלישי, תשמרו על הטייסת, למה שמענו שבנות מספיק חמות עליהם. וזהו, שתהיה לכם השתחבגות מושלמת! וואי, איזה כיף היה בכנראה שכב"ג. כן, אשכרה. טוב חמור. וואי, מטורף. מלא אינדקס חברים. אפשר לדבר על הסאב. הסאב? באמת, זה היה הדבר הכי למרות שיש לזה 5 דקות שאני מאוד מעניין. אז תקשיבו, הורידו אותנו באמצע המים, הוא הפך אותנו החצוף. היינו צריכים להילחם על
כן? יואו, אני לא אשכח את זה. שנה הבאה אתם תהיו עם רותם. מה, לא? מה? למה ככה? לא. לא, די, חיים בסדר. די, הם לא... תקשיבי, אי אפשר ככה, כל סטורי שאנחנו מעלות ועושים לנו לייק. נכון. לא, הייתי צריכים אחד מהם? מה, למה אתם מציגים? אולי קצת, לא יודעים לקפוץ. לא יודעים לקפוץ זה נוראי. מי לא יודע איך לקפוץ? איך הם יעמדו תהליך קין? איך הם יהיו בוועדות שלנו ככה ו... די, באמת, זה לא... בסדר, ניסו לעבור את התהליך. עכשיו לא, הם יהיו בסדר. מישהו צריך להוריד אותם לעם, בוא נגיד. כן. די, לא יכול. אולי לא. אולי קצת קשה. רגע, אז מה, לא נשחבג אותם? לא. לא מוכנים. אהיה נכון, חוקתך לשמור. אהיה נכון, אהיה נכון. מאיה! היי שחבג מאיה. היי, אנחנו. מאיה 1, מאיה 2, מאיה 3, מאיה 4, מאיה 5 ומאיה 6. ברוכה הבאה לקהילה הכי גדולה בשחבג רכס. נמאס לך שקוראים לך וחצי שבט מסתובב? נמאס לך שקוראים לך רק בשם משפחה? תתחילו להתרגל. אתם יכולות להיות 9 בשחבג. אנחנו השייטת! השמיניסטים שלכם. הקבוצה הכי גדולה בשכב"ג. עם המסורת הכי גדולה בשכב"ג. יש לנו כמה חוקים בשבילכם. כדאי מאוד שתכבדו. חוק ראשון, לא מוציאים בזנ"טים עם הידיים, רק עם חולץ. חוק שני, הדייגת שלנו! העגלות שלנו. המחולה שלנו! מורשת זה מורשת! מורה על טייסת? ממש לא. לא. ועכשיו נעבור להמנון שלנו, כרמל. כל היום חושב על גונבו, יאללה גונבו! מחכה לפעולות לבוא, תמיד רוצה לבוא! אישי נדפק החול צהוב, רכס מלחמה! יודע שאני בגבולתו, אימפריה! דלה לגונבו, דלה! מה קרה? סתם, אין לי כוח, הם לא עושים כלום, אנחנו לא מבינים אם משחבגים אותם או לא, מה נסגר? מאשים כבר, אין לי כוח לזה. באמת נמאס. מה אנחנו אמורים לעשות? מה נמאס? אין לה, לא משחבג, בוא נחליט. אני לא רוצה... אנחנו חוזרים לראות מה אתם נחנונים. אז כבר ביקשתי בפעם השביעית מפרוזן. דבר ראשון, אל תתנו רניקיה ותפסיקו עם הוואלות. זה שלנו. דבר שני, אנחנו לא חברים שלכם. תפסיקו לעשות לנו לייקים לסטורי ולא עושים אותנו לכלום. דבר שלישי והכי חשוב, החניכים שלנו הם שלנו. אתם רק המדריכים. וחניכים לא יכולים להיות חניכים. ודבר אחרון, הבנו שאתם אוהבים להיות בשבט. אבל לא צריך להישאר פה 3 שעות אחרי כל פעולה. ביי! בנות רותם, תיזהרו מהסיירת. הם שלנו. בעצם בני רותם. שכבת רותם, אתם נכנסים עכשיו לשכב"ג, ואתם נכנסים לשכב"ג שאין בו טייסת. המשמעות של זה שהאחריות היא עליכם. האחריות לעבוד, לפעול ולייצג את השבט. יש לכם עכשיו חודשיים איתנו ללמוד ולהתנסות, להבין מה זה אומר להיות טייסת, מה זה אומר להיות בשכב"ג ואיך אתם צריכים לפעול כשאתם שם. אנחנו סומכים עליכם ויש לכם הרבה מאוד איפה להשתפר, מקווים שתעשו את זה. על הטייסת! פותחים קורס טייס, טייסת! בשתיים ובאחת אוהב אותך טייסת, אני רק בן אדם, אבל נצעד ביחד, גם עד סוף העולם. הבית זהו רכס, אותו לא מחליפים, אוהב אותך טייסת, שונא את השייטים. היי צוות רותם. תקשיבו, חשבנו לשכבג את שכבת רותם. מה אתם חושבים?
ממש. בקושי הבטחה הם עברו, הם רוצים להיכנס לשכב"ג? אין כבר זמן להישמע איתם בשכב"גיה, אתם לא זוכרות איזה רעש שנעשה שנה שעבר בפתיח? לא, ובטס הם היו בלתי נסלחים. מה נעשים? אפשר לצאת. בואי תקשרים. אז על להשתחבג, כאילו, עברה רק שנה משנה שעברה. אתם חושבים שהצלחתם להכין אותם כל כך מהר? כאילו, יש להם דרך ארוכה. לא יכלו אותם? שכב"ג? שכב"ג? מה זה שכב"ג? מה זה שכב"ג? מה זה שכב"ג? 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 מנליק! מה זה שכב"ג? בוא פה! מה זה שכב"ג? רותם? שכב"ג? מה הכסף? מה קורה שכבת רותם? הבנתי אתם אומרים להשתחבג עוד מעט, אתם בכיתה ט', ילדים גדולים. אבל וואלה, שמעתי אתם עושים מלא בושות במדרוכים, ושלא מגיע לכם להשתחבג. וואלה, חבל. לא מגיע לכם, אני לא הייתי משחבג אתכם. ברור שלשחבג אותם, הם היו מוכנים עוד בזין. טוב, תקשיבו, השכב"ג לא כזה רוצה שנשחבג אותם. למה? הגיוני. אני חושב שבסוף אנחנו כן צריכים. בסוף אני חושב שהם הרוויחו. תקשיבו, אם אנחנו לא משחבגים אותם, אנחנו צריכים להדריך אותם עוד שנה. וואי, לא, לא. לא, הגזמת. אני לא מצחק על אנחנו רוצים? כן? אנחנו מוכנים? אני לא מוכן. אני לא מוכן אני חושב שאפשר. אתה בוח בשל. בשל? בשל? בוח בשל. ככה בסתיון. אז נשחבג אותם? כן. אבל שצוחק לא צוחק עליו בחיים. לא, אולי שבועז יגיד להם מהמרפסת. שבועז? תקשיבו, חייבים לשחבג אותם. עכשיו? רגע, נועם, התפוח. הוא לא בשל. אי אפשר לשחבג אותם. נועם, זה לא רציני, נועם, זה לא רציני, את לא יכולה להגיד את זה. נועם, אי אפשר לעשות את זה, נועם. כאילו אני מבינה, אבל לא, זה פשוט לא נורמלי. לא, לא, לא! זה בושה הדבר הזה לשחבג אותם עכשיו. לא, מה היה? דווקא כשכולם שליליים אני חיובי ובדרך כלל זה הפוך. עידו, מה אתה חושב על זה שרותם משתחבגים? אין לי בעיה.